יש לכם חיבה לכידון, מנוע וזוג גלגלים. שני גלגלים. כן, זה בדיוק המקום שאתם צריכים להיות בו, בתוכנית 1-2. היום יש ריח של אקשן באוויר, משהו... ריח של אקשן באוויר. בועז, יש לנו היום קודם כל את קבוצת ישראל בייקרס. ישראל בייקרס, קבוצת פייסבוק, וואטסאפ, רשתות חברתיות שמארגנת ימי מסלול. זה כיף. קודם כל אנחנו פוגשים פה רוכבים מכל הסוגים ומכל המינים גם יש לציין. אנחנו מקפידים שיתפסו ויבינו שלא חוסכים לא בקסדה, לא בכפפות, לא בנעליים, לא במיגונים. אם יש חליפה, אדרבה ואדרבה. כשאתה נכנס למכונית, אתה דואג לשים חגורה. אופנוע הוא הרבה יותר מסוכן, ושלא יספרו לי סיפורים. אנחנו יכולים להקנות כל מיני כלים לאנשים, גם רוכבים מתקדמים, אבל בעיקר לרוכבים הצעירים שהם יבינו שהרכיבה זו אומנות. אנחנו עומדים על זה שיתחילו לאט ויתחילו נכון ויורידו את הקצב שהם מורגלים אליו, גם כאלה שהם מהירים יותר. אנחנו אומרים להם, קחו כמה קמ"שים אחורה. גלעד קורן, כבר 17 שנים על הכביש על דו-גלגלי, ומה אתה עושה כאן? יש לך כבר מספיק ניסיון, לא? ניסיון הוא מספיק, אבל לא בסביבה סטרילית, כמו שיש פה במסלול. מה שיש בחוץ זה מאוד מסוכן. כל כך הרבה גורמים שיכולים לגרום לך לתאונות, ופה אפשר להתאמן בצורה נקייה, מבלי לפחד. וזה כיף. ספר לי על כלי אחד או שניים שקיבלת, שרכשת כאן במהלך ההדרכה הזו. בעיקרון למדנו בלימות חירום, שזה באמת דברים שאפשר לקחת אחר כך לכביש האמיתי, איך להתחמק מדברים לא צפויים, לקרוא את הכביש, לתכנן את הנסיעה שלנו, לא להשאיר מקום לא דברים שהפתיעו אותך, למשל. כן. המדריכים, כמה הם מעורבים? יש מצב שיש פה גם קטע של אגו. מדריך שבא אליך ואומר, תשמע, חמוד, תעשה ככה ולא ככה. צריך לשים את האגו בצד, לא? כן, בסופו של דבר אני עושה מה שאני מרגיש. אני יכול רק לקחת טיפים מהמדריכים. אני אחר כך מחליט אם להשתמש בזה או לא. אם אני מרגיש בטוח, אני אשתמש. אם אני לא מרגיש בטוח, אני לא אשתמש. בסופו של דבר זה נתון לשיקולי. אז זהו, אז תחזור לרכב גם פה וגם בחוץ ותהנה, ואני מקווה שעוד רוכבים כמוך יגיעו לכאן. הלוואי, זאת המטרה שלנו, להוריד אותם מהכביש, ולא רוצים יותר תאונות, לא רוצים יותר הרוגים, רוצים לנסוע ולחיות. כאן איתנו באולפן שלנו 1-2, ליס כהן, שעומדת מאחורי הרעיון המשוגע הזה. היי בועז. אהלן, וליאון, שהוא מדריך שפוגש את האנשים שם. ליז, אהלן. ליז, אי אפשר לפתוח שיחה בלי לשאול, אוקיי, אז ישראל בייקרס, מאיפה הרעיון ואיך מגיעים למצב הזה שמארגנים מסלול ומביאים אנשים? האהבה לאופנועים התחילה מגיל מאוד צעיר. וניסיתי להכיר את התחום בכל דרך אפשרית. בשלב מסוים שמנו לב שיש איזשהו צורך אצל הרוכבים בארץ להגיע לרמה קצת יותר גבוהה, לנסות למצות את הכלי שלהם קצת יותר, ואין ממש איפה לעשות את זה. ארגנו איזשהו פתרון, ככה מצאנו כמה דברים להדביק ביחד את הרוכבים עם המסלולים מתנדבים, ויש המון מתנדבים, ובעצם מהימי מסלול יצאו לדרך. אז אנחנו באמת שואפים לקדם כמה שיותר גם את המודעות לרכיבה נכונה, וגם לתת את המקום הזה שהם יכולים בעצם לפרוק קצת, להשתחרר, להגיע לקצה שלהם ולהבין איפה הוא בעצם נגמר, מאשר לנסות להבין את זה בכביש הציבורי. הפלטפורמה שלכם היא בעצם פלטפורמת קבוצת פייסבוק, נכון? ככה זה התחיל, אבל היום זה קיים בוואטסאפ וטלגרם ובכל מדיה אחרת אפשרית. רשתות חברתיות עושות טוב לאנשים. עושות מדהים. ליאון, שהיא התקשרה אליך ואמרה, בוא ותדריך או בוא ותתרום, טוב, אנחנו מכירים את הגברת, כאילו, זה נצמד וזה לא עוזב, כאילו, ועד שאתה לא אומר כן, היא לא מרפה, וגם כשאתה אומר כן, היא לא מרפה בעניין הזה. קצת על החיבור שלך, אל הקבוצה ועל הפעילות, מה ציפית, מה פגשת? קודם כל, אני פניתי אליה, כי היא פרסמה... היא פרסמה בקבוצה בעצם ש... הוא פנה אליה והיא לא הרפתה. מתארגן, משהו כזה, כן. היא פרסמה שמתארגן יום מסלול, ואני נרשמתי רק בשביל להתאמן כמו כולם, ואז במיידי בעצם התחילה הסערה הזאת, ומיד קבוצת וואטסאפ, וכולם מחוברים, ואז אני אמרתי, חבר'ה, אם מישהו בא לו, שאני אראה לו קווים או משהו כזה, כי אני מכיר את המסלול, בכיף. ומשם זה כבר טלפון מליז, ומשם זהו. אין בוס בבית, אין בוס בעבודה, יש ליז.
אני יכול לבוא עם קטנוע? קטנוע, עכשיו, יש לי קטנוע. כל דו-גלגלי הוא למעשה דו-גלגלי, והפיזיקה עובדת באותה צורה לכל דו-גלגלי. אנחנו לא באים ללמד פיזיקה, אנחנו לא מתיימרים גם ללמד, אבל מה שכן באמת, אנחנו נותנים לחבר'ה הצעירים, ובעיקר החזון שלי, מה שמושך אותי להתנדב ולתרום ולתת, זה בעצם אותם חבר'ה צעירים שהוציאו רישיון, וקנו אופנוע ספורט. אני חי את ההרגשה הזאת, ואני גם נתקל בה ביום-יום, אני מניח שגם אתם, בלי להטיל דופי באף אחד, אבל כל מי שחובש קסדה של ולנטינו רוסי, מנסה גם להרגיש כמו ולנטינו רוסי, אבל צריך להבין, אתה לא ולנטינו רוסי. זה לא רק שאתה לא ולנטינו רוסי, ולנטינו רוסי מתאמן במסלולים, שזה שטחים סטריליים. ויש לו מאמן. גם ולנטינו רוסי לפעמים מחליק. בכל אופן, הפנייה היא בעצם, המשיכה היא לאותם חבר'ה חדשים שהביאו אופנוע ספורט והולכים ומנסים את מזלם, זה ממש לשחק עם המזל, 50-50, כל סוף שבוע. פרוידני לגמרי מה שהוא אמר פה עכשיו, מזלם. ומה באמת הקורלציה, המשוב, הקשר בין הרכיבה במסלול לבין רכיבת הכביש? ככה, קודם כל זה איזשהו פורקן מצד אחד. מצד שני, זה מקום ללמוד את הגבולות של הכלי שלך, כי הכלי שלך מסוגל להרבה יותר ממה שהכביש הציבורי נותן לך להוציא עליו. אז אתה בא ועושה את זה במסלול. מעבר לזה, אנחנו נותנים שני סוגים של הדרכות, כשאנחנו גם נזהרים למי לתת מה. אבל רוב ההדרכות הם טיפים לחיים המשותפים שלך עם הכלי. יש גם איזושהי אינטראקציה, ליאון, בין הרוכבים לבין עצמם. כלומר, זה לא רק מול המדריך, שזה הדרכה תיאורטית, ואז יוצאים אל המסלול, יש גם אינטראקציה בין הרוכבים. כל מה שמדהים באמת ביום הזה, שמגיעים חבורה של כ-60 רוכבים, מכל קצוות, מה שנקרא, נסרים צפון, דרום. והתפוצות, ומתחברים, ונוצרות שם באמת קבוצות וחברויות, ואפילו זוגיות נוצרה שם, אם אני לא טועה. כן, לאחרונה. בבקשה. נפגשו ביום מסלול. זה מפגש כיפי של רוכבים, שבמהלך היום מזינים גם אחד את השני בשאלות, מתפתחים דיונים, ונמצאים שם מדריכים מסביב, גם על אופנועים במסלול וגם מחוץ למסלול. אז באמת, אתם משתמשים באמצעים העומדים לרשותכם במסגרת הספורט המוטורי בארץ. האמצעים הדלים מאוד. הדלים מאוד. ופה, בדיוק, וזה הנקודה. זאת אומרת, יש לנו מסלול אחד, לצורך העניין נקרא לו מסלול מרוצים בכוכב יאיר, מסלול שאפשר להתאמן עליו. בסדר, זה הוא משמש אותנו נאמנה לצורך המטרה שאנחנו שמנו. היחידים שיוצאים מרוצים מהמסלול זה הם, והרוכבים שמתאמנים שם. עכשיו, באמת, אתם, האם ידוע לכם על איזושהי התפתחות עתידית שהולכת להיות בתחום הזה? כי כל הזמן אנחנו שומעים שמועות, כל הזמן מדברים איתנו על הקצאת שטחים למסלולים ולכל מיני דברים. בפועל, שנים רבות ושום דבר לא קורה. אנחנו בודקים את התחום, מסתכלים, אבל אני לא חושבת שזה דווקא ממקומי, לפחות לא בשלב הזה, לנסות ולקפוץ לגובה הזה. מה שכן אני יודעת זה שיש רוכבים עכשיו שצריכים את הידע הזה, שצריכים את המקום הזה לבוא ולפרוק. בין אם זה יהיה בעתיד או לא, זה מצוין, שיהיה גדול יותר, נוח יותר, לא משנה. אבל היום, משהו שאפשר כבר מעכשיו להתחיל, זה באמת לבוא למסלול ולנסות להשתפר ולקבל קצת טיפים מחבר'ה שעברו, שיודעים, שהגיעו לקצה, שהודרכו שנים רבות. זה בעלות של השתתפות סמלית, נכון? או משהו כזה? 100 ש"ח לרוכב. הדלק עולה. כלום. לא, בסדר, ליום מסלול, עדיין. הארגון הוא ללא מטרות רווח. חבר'ה, בקטע רציני לגמרי, טיפ אחד שקיבלת, אתה יודע מה? אני לא אומר עכשיו, כאילו, בוא נהיה אליהו נביא ונציל פה חיים. טיפ אחד שקיבלת בנושא תחזוקה על האופנוע, יכול לחסוך לך מה-100 שקל האלה כל כך הרבה להמשך. אז זה בהחלט שווה. חבר'ה, המון תודה. תודה רבה. תודה רבה. כיף תודה. גדול.